Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. עכשיו, האם בכלל בזמן עבודתך באותו השירות אתה ראית את אדולף אייכמן? כן. מתי? אחרי אמצעיתו של חודש מאי 1944 קיבלנו הוראה, מוינו כ-15 יהודים, בערך 10 צעירים ו5 מבוגרים, והועברנו למקום אחר, לרוזנברג, לעברית, זה גבעת השושנים, זה אזור אחר של בודה, והובילו אותנו לווילה, שלאחר מכן התברר שזה מעונה פרטי של אדולף אייכמן. וילה זו לפני המלחמה השתייכה ליהודי, תעשיין יהודי, בעל בית חרושת טונגסרם ואוריון. מה היה שמו? היה שמו אשנר לאופולד. אשנר לאופולד זה היהודי שהווילה הזאת הייתה שייכת לו. הוא היה הבעל החוקי של הווילה. הוא היה הבעל החוקי של אותה וילה, ושם התגורר אייכמן. כן. עכשיו, מה היית צריך לעשות באזור הזה? קודם כל, חיכה לנו גרמני, הוא היה לבוש מכנסיים קצרים, אחד בשם סלאביק, והראה לנו מחסן קטן של כלי עבודה, זה היה מהכניסה האחורית של הבניין הזה, ונתן לנו כלי עבודה, ויצאנו לגינה של הבניין, זו הייתה גינה גדולה, והורה לנו לעשות חפירות. כשאתה אומר לנו, כמה אתם הייתם? אני הזכרתי שהיינו כ-15. זה אותם ה-15. זה אותם ה-15. ידוע לך מי היה הסלאביק הזה? מה הייתה דרגתו? אנחנו לא מה היה ידענו מה תפקידו? בדיוק תפקידו, אבל אנחנו חשבנו שהוא שומר ראשו של אייכמן. הוא היה הולך לפעמים במדים או תמיד רק בצורה שתיארת? אני ראיתי אותו רק אזרחית לבוש. איך ידעת ששמו סלאביק? הוא הציג את עצמו שקוראים לי סלאביק, ותיזהרו מפניי. אז הוא הטיל עליכם לחקור את החפירות האלה. כן, זה היו בגינה הזו, זו הייתה גינה גדולה מאוד. כן. ונאלצנו לעשות כ-20 חפירות באותה גינה. כמה זמן עבדת שם? במקום הזה עבדתי כחודש ימים, עד אמצעיתו של חודש יוני. בחודש ימים יום-יום. יום-יום, כלומר. ותמיד עם החברים האחרים? לא, אנחנו הייתה חבורה קבועה, אבל באמצע התקופה הזו, שהתחילו הגירושים מפרברי בודפסט, אויפשט, טישפשט וכל אלה, והיו בינינו כמה יהודים שבאו ממקומות אלה לעבוד. ובאמצע התקופה הזו אלה הפסיקו פתאום לבוא, ואז הבנו שגורשו. כן. עכשיו, אתה סיפרת לנו על סלאביק. איך ידעת שהווילה הזאת משמשת למקום מגורים עבור אדולף אייכמן? א', המהנדס הממונה עלינו, הוא אמר שפה גר אחד ממפקדי גסטאפו. מה הוא אמר? שפה גר אחד ממפקדי גסטאפו בבודפסט, ששמו אדולף אייכמן, וגם סלאביק הזכיר אותו. עכשיו, האם אתה ראית גם את אייכמן? כן, ראיתי אותו מספר פעמים. אתה רואה כאן את הנאשם? אם אתה יכול לומר בוודאות שזהו האיש? אני חייב לציין שהאיש הזה השתלם מאז, אבל ראיתי את תמונותיו הישנות, אני חושב שלפי תמונות הישנות... איפה ראית את תמונותיו? ראית אותה בעיתונות? בעיתונות, כן. והלאה?
תסתכל בבקשה על התמונות האלה. אם תוכל לומר משהו בקשר אליהם. זהו האיש בלי שמץ של כל ספק. מה? זהו האיש בלי שמץ של כל ספק, אדוני. דבר ברור בבקשה. יש שם 3 תמונות, מר כן. גורדון. על איזה מהתמונות אתה מתכוון? אני מתכוון לתמונה הימנית בעיקר. התמונה הימנית כאן, למעלה. כן. כן. אני מבקש להגיש את המסמך הזה. בית המשפט יראה שהמוצג הזה למעשה חתום על ידי הנאשם בצד השני. זה הוצג לו, כן? זה הוצג בפני הנאשם, כן. באיזה... אני חושב אישר את זה בהודעתו? שהמוצג הזה לא הוגש לכם ביחד עם ההודעה. אני חושב שהתמונות האלה אחר כך עוד כל אחת בנפרד הוצגה בפניו. כי אני אבדוק את הדבר הזה עוד פעם. על כל פנים אנחנו עוד, אם יש צורך, נגיש הוכחה נוספת על דבר החתימה הזאת. כן. זה תו 1152. כן. עכשיו, כשאתה ראית את אייכמן, איך הוא היה לבוש? הוא התחלק בווילה זו, אני ראיתי אותו קודם כל, פעם הראשונה על הגזוסטרה, על המרפסת של הווילה, בקומה השנייה. זה לפי מושגים האירופאים, זה קומה ראשונה. כמה קומות היו בכלל לווילה הזאת? הייתי אומר שזה קומה אחת, אבל נהוג להגיד בישראל זה 2 קומות. זאת אומרת קומת קרקע קומת ועוד קרקע קומה וקומה אחת עליונה, כן. מעל הקומה הזאת. נכון. ואיפה הוא היה הוא היה מתגורר? קומה עליונה, הוא היה בקומה העליונה. כן. ואיפה אתה ראית אותו? אני ראיתי אותו פעם הראשונה שהוא יושב על המרפסת ושותה. וזה מה? שותה, לוגם משקאות. כן. פעם שנייה ראיתי אותו בעת הפצצה, הפגזה, הפצצת אוויר. ואותו זמן הוא התחלך וטייל בגינה שלו, ואנחנו המשכנו לעבוד בחפירות, אז הוא התחיל לצעוק עלינו שניכנס לתוך החפירות, וסלאביק בא אחריו. ליווה אותו. שעליכם להיכנס לחפירות? כן. גם הוא בעצמו נכנס לחפירה? כן. לא, הוא לא נכנס לחפירה. ומה סלאביק עשה? סלאביק עמד סמוך אליו. עכשיו, כמה פעמים בסך הכל אתה ראית את אייכמן? ראיתי אותו פעם הבאה כשעבדתי באחד החפירות, שמעתי פתאום צעקות. כן. ראיתי את נהגו של אייכמן, בחור צעיר, מה היה שמו? שמו זכור לי כטייטל. כן. איך? טייטל. טייטל. כן. ראיתי ושמעתי שהחייל הזה ניגש אל אחד הנערים היהודים שעבד איתנו, שמו היה ידוע לי כשלמון, ניגש אליו, שלמון, זה שם המשפחה או השם הפרטי? אינני יודע, אנחנו ידענו אותו כשלמון. כשלומון. כשאתה אומר נער, בן כמה הוא היה? הוא היה בגילנו, היה בן 16, מקסימום עד 17. כן, ובכן, לספר במילים שלך ולאט אם אפשר מה קרה. ראיתי שהחייל הזה, טייטל, ניגש אל הנער הזה וצועק עליו. ואני רואה פתאום שמופיע גם סלאביק, במכנסיים קצרים, אני זוכר אותו, וחצי ערום. מה נקרא חצי ערום? ערום בלי חולצה, בלי גופייה. זאת אומרת, החלק העליון העליון שבפור היה גלוי. היה ערום לגמרי. כן. כן, ובכן, מה הם צעקו? צעקו משהו דומה לזה שאתה גנבת כביכול דובדבנים מהעץ. וראיתי שאייכמן עומד על המרפסת העליונה, כן. על הקומה העליונה. ונראה שביניהם מתנהל איזו שיחה מסוימת. ביני ומי?
בין סלאביק ובין אייכמן למעלה. לפני שתאמר לנו על השיחה הזאת, אותו בחור שלומון, באיזה מקום הוא עבד באותו הוא זמן? עבד אני עבדתי בחפירה אמצעית, והוא עבד כנראה בחפירה ממני בצד ימין בערך 10 מטר, 5 עד 15 מטר. כן. היו שם עצי דובדבנים? אני לא זוכר שבאותה גינה היו עצי דובדבנים, אבל סמוך למקום הזה היה גם מטע עצים, שגם כן השתייכה פעם למר אשנר. כן. מה, לא הבנתי את המילים האחרונות, מצטער. סמוך לבניין, סמוך לווילה, היה מטע של עצי פרי. כן. וגם המטע הזה היה שייך לפנים למר אשנר בעל הווילה. כשאתה פונה הנה אנחנו שומעים אותך הרבה אולי יותר. תזיז קצת את המיקרופון. כן, אני מצטער. תדבר כמו שדיברת עכשיו בסוף, לאט לאט. כן. עכשיו תאמר לי עוד זאת, כאשר סלאביק טייטל צעקו על שלומון, מה הייתה תגובתו של הנער? הוא התחיל לצעוק שאני לא עשיתי זאת, שאני חף מפשע. לאחר מכן ראיתי שסלאביק וטייטל מובילים את הנער, תופסים רגע, אותו. לפני שאתה מגיע לזה, אתה אומר שהייתה שיחה בינם ובין אייכמן שעמד על הגזוסטרה. כן. שמעת מה הם דיברו? אני שמעתי שהטייטל הזה אומר שהנער הזה גנב פירות, דובדבנים, אני זוכר בוודאות שזה היה מדובר בדובדבן קירשן, שהוא גנב מהעצים וכנראה שאל מה לעשות איתו, אז אני לא הבנתי, זאת כבר המסקנה שלי. כן, שמעת את התשובה? לא. לא שמעת את התשובה. ובכן, עכשיו, מה הדבר הבא שראית? אחר כך ראיתי שהנער הזה מובל על ידי סלאביק וטייטל בכיוון מחסן הכלים. זה המחסן שממנו הוצאנו תמיד את כלי העבודה לעבודות שלנו. אני ראיתי שסוגרים את הנער, דוחפים אותו, זה לא היה הובלה, זה היה הובלה בעל כורחו. דוחפים אותו לתוך המחסן וסוגרים אותו שם. אחר כך ראיתי שהנהג שהוא מסתלק, אני לא ראיתי איפה הוא נמצא אחר כך. ראיתי את סלאביק חוזר, עושה עיקוף, עוקף את הבניין, פתאום נעלם לפני עיניים שלי. לאחר מכן ראיתי שהוא חוזר עם אייכמן. שניהם נכנסו למחסן הכלים. עכשיו תסביר לי דבר. אתה אומר, הוא חוזר עם אייכמן. מאיזה צד הם באו, אייכמן וסלאביק? הם עקפו את הבניין. אני מוכרח פה אולי אני רוצה לשאול אותך, האם אי אפשר היה להגיע למחסן הכלים בתוך הבית? לא. היה צריך בשביל זה לצאת לא, מהבית? מחסן הכלים הזה שאני הזכרתי, זה היה בצד האחורי של הבניין, והיה לו רק כניסה אחת ויחידה מאחור. וכדי להגיע למחסן הזה היו צריכים לעשות את כל העיקוף של הבניין. מר גורדון, אם תואיל בבקשה לצייר אולי סקיצה של הבניין. איפה החלק הקדמי, איפה החלק האחורי, איפה הגזוסטרה הזאת שהזכרת, אני יכול לעשות. איפה מחסן הכלים ואיפה אתה עמדת כשראית את הדברים האלה. אני חושב שזה יהיה יותר ברור בשביל גם אתה נגיד משפט. בעיקרון? זה לא צריך להיות מאוד מדויק לפי קנה מידה, אנחנו רק רוצים לדעת את הכיוונים בכדי שנוכל להבין את עדותך. אבקש שקט, לא לשוחח. אולי בינתיים אני יכול לומר לבית המשפט שאותו המוצג שהוגש על ידי קודם קיבל כבר בכל זאת מספר ת'37 בסוגריים 7.
חושב שאני גמרתי. מותר אולי להסביר את תסביר זה? מה שאתה עשית, ואם תגיע למקום מסוים אולי תסמן אותו באות, בכדי שבית המשפט יכול אחר כך לדעת למה אתה התכוונת. כן. הכניסה לבניין, זהו רחוב אפושטול, זה היה שם הרחוב בו היה גר אייכמן. תפנה את זה הנה בבקשה כדי שאנחנו נראה את זה. שם הרחוב, לא, את הציור, תפנה בבקשה לבית המשפט, שבית המשפט יכול לראות למה שם הרחוב היה אפושטול, את המספר אני לא זוכר בדיוק, אבל נדמה לי שזה היה מספר 13. פה כניסה לגינה הקדמית. פה מתחיל הבניין, פה הכניסה, החזית הקדמית, הכניסה הראשית. בכדי להגיע למקום עבודה שלנו, הצלחנו לעבור בצד זה ולהיכנס, זהו הכניסה האחורית, זה מין כניסה למרתף קטן, זה לא מרתף ממש, היינו צריכים לרדת מספר מדרגות, להיכנס לפרוזדור צר, אחרי זה מצד ימין פנה היה דלת ושם היה נמצא מחסן כלי העבודה שלנו. זהו הגינה של הווילה, זה היה בכיוון הדנובה, זו היה גינה גדולה מאוד, אני לא חושב שבישראל נמצאים גינות כאלה. פה העבודות שלנו היו פה בערך כמה שורות של חפירות לעשות. אני לא ציירתי את כל החפירות, זהו בערך המבנה של החפירות. המקום שאני מדבר עליו הוא הכניסה מפה, הירידה היה 2-3 מדרגות, פרוזדור צר, והכניסה לצד זה. זהו המקום שאני מדבר, זהו המחסן כלי עבודה. אולי תסמן את המקום הזה באות כן, א'. סימנתי באות מ'. באות מ'. כן. עכשיו, איפה הגזוסטרה הזאת עליה דיברת? על הגזוסטרה הזאת זה החלק הזה פה. ומה שם בצד? אתה... זה גם כן גזוסטרה, זה החזית הצדדית שלה, זה הצד של הבניין. כן. היו שם גם כן גזוסטרות, גם הצד כנראה בצד הקדמי היה, ואת זה אני לא זוכר. אז שתי הגזוזות אולי היה... תסמן באות א' את אותה הגזוסטרה אשר עליה ראית את הנאשם. כן. עכשיו אתה אומר שהמטרה... תרשום בבקשה, העד עושה זאת, כן? עכשיו אתה אומר, המטעים האלה הם בכיוון לדנובה. כן, גם הבניין וגם המטע זה היה בכיוון, זה היה מורד, שיפוע בכיוון הדנובה. כן. אני מבקש שבית המשפט יקבל את העמוד הזה כמוצג. פה אני רק רוצה לציין שזהו המטע עצי פרי, זה לא היו גדרות משותפים בין הבניין ובין המטע. בכדי לעבור למטע צריכים לעבור שביל צר. עכשיו תסביר מדוע היה צריך לעקוף את הבניין כדי להגיע למחסן הזה. אבל אני רוצה לראות את זה, תפנה את זה הנה. כי... ככה אינני רואה כלום. כן, בבקשה. אבל אני לא ציינתי כזה טוב. המחסן הזה נגמר בקיר. לא היה בכלל כניסה מצד הקדמי להגיע. בכדי להגיע למחסן הזה צריכים לעשות את כל העיקוף, כי לא הייתה כניסה מאחור. טוב, אז מאיזה מטע אמרו שהנער הזה גנב פרי? אני חושב... הצד או פה? אני צריך להגיד לך שאנחנו לא האמנו אף לרגע אחד שהנער הזה גנב את הדובדבן. אני אומר, אמרו עליו שהוא גנב. אינני יודע, אינני זוכר. אגב, האם כל 15 שעבדתם שם הייתם בחורים יהודים? כן. כולל אותו שלומון? כן. ידוע לך... סימנתי את התרשים תו 1153. כן.
האם ידועים לך איזה שהם פרטים על הבחור הזה? מאין הוא בא? אנחנו ידענו עליו, הוא לא סיפר, אבל סופר עליו שהוא נמלט מאזור קרפט רוסיה, זה אזור מונקאץ' בהונגריה. הוא נמלט לבודפשט וכשהוא התקבל לעבודה בהר השבבים. עכשיו אתה סיפרת לנו שראית את איישמן ואת סלאביק באים ביחד בכיוון לאותו המחסן. איך היה לבוש הנאשם? היה לבוש מכנסיים ארוכים וחולצה בהירה, אולי היה במדים. אני חושב שהמכנסיים אולי היו מכנסי מדים, אבל אני לא יכול להגיד את זה בוודאות. מה היה, איזו חולצה הייתה זאת? חולצה בהירה, אני זוכר. אולי עכשיו תספר לבית המשפט מה קרה לאחר מכן. הנער היה סגור בתוך המחסן. ראיתי את שניהם נכנסים למחסן הכלים. כן. איפה אתה עמדת בדיוק כשראית זאת? אני ציירתי חפירה ממול הכניסה, לכניסה האחורית. אני עבדתי בדיוק באותה חפירה. באיזה מרחק הייתה החפירה הזאת מאותה דלת של המחסן? בערך 10 עד 12 מטר. אני אולי תראה פה למה אתה מתכוון, לחפירה, תראה לו את זה. ותסמן את זה באות ב' נאמר. רשמתי בי לטינית בטעות. העיגולים האלה, אלה החפירות? אלה החפירות. לשם מה היו החפירות? אז אנחנו לא ידענו לשם מה אנחנו עושים את החפירות, אבל יותר מאוחר הוברר לנו שאלה היו כנראה עמדות של מרגמות. אבל בזה אני אינני בטוח, זאת הייתה מסקנה מאוחרת שלנו. כן. מה בערך גודל כל חפירה? זה היה בערך 1.60 מטר, עומק של 1.80 מטר, משהו כזה, לא גם כן 1.5 מטר בערך עומק. עומק ו... 1.60 עד 1.80 מטר רוחב. בכל אופן יכולנו לפתוח את הידיים בתוך החפירה. כן, מר גורדון, ספר לנו עכשיו במילים שלך מה קרה לאחר מכן, כפי שאתה ראית ואתה שמעת. עמדתי בחפירה, ראיתי שסלאביק ואייכמן פותחים את הדלת, נכנסים. מי היה עוד איתך יחד באותה חפירה? היה נער יהודי שאני לא בטוח את שמו אני זוכר בטוח, אני חושב שזה היה אחד בשם ברוק. בשם? ברוק. אז בטוח או לא בטוח? אני בזה אני לא בטוח, כי עברנו עם כל מיני זוגות. כן. אבל דרך כלל עבדתי עם הבחור הזה, אז אני מניח שגם באותו יום עבדתי איתו. כן, אבל יחד איתכם או בסביבתכם היו עוד בחורים אחרים שגם הם כן. יכלו לראות מה נעשה שם? יכלו לשמוע או מכמה זוויות, גם יכלו לראות כמובן. כן, אבל אתה בחפירה שלך היית רק עם עוד בחור אחד. כן, ובכן, מה קרה? ראיתי את שניהם נכנסים, סלאביק ואייכמן נכנסים למחסן הכלים הזה. הדלת נסגרה. לאחר מכן שמעתי צעקות איומות, חבטות, מכות, בכי. זיהית את הצועק? כן. זה היה קולו של הנער שנלקח, שידענו אותו בשם שלמה. הצעקות האלה נמשכו כ10 דקות, רבע שעה. אני לא מדעתי את הזמן, אבל אני מניח שזה היה כך. פעם הראשונה, אחרי שלא שמעתי יותר את הצעקות, הדלת נפתחה ויצא אייכמן. ראיתי אותו שהוא ברושל בלבושו, פרוע קצת. חולצתו הייתה בחוץ. ראיתי כתמים שאני חשבתי זה כתבי דם. לא חשבתי, אני כמעט בטוח שזה כתבי דם. האם הכתמים האלה היו על החולצה גם כשהוא נכנס? לא. הוא הסתלק במהירות, וברגע שעבר לידינו, הוא מלמל מן 2 מילים שאני
שמעת אותם די ברור, אני חשבתי שאומר משהו בקשר מיסטפולק, übriges מיסטפולק, זה אני... מה? übriges מיסטפולק, זה שתי המילים שאני זוכר אותם. übriges מיסטפולק, Mistvolk. את המילים האלה אני זוכר 17 שנה. עם רפש מיותר אולי. מה? übriges, כן? אמרת. אלה המילים ש... אלה אני כפי שהן זוכר קוראות אותם. איך היית אתה מתרגם את זה? אתה יודע עברית די טוב. שעם מיותר, עם זבל, עם לכלוך מיותר, משהו דומה. übriges, מיותר. אתה יודע גרמנית? אני מבין קצת גם. אז מה? ידעתי, אתה שולט בשפה הגרמנית? לא. אני קורא קצת גרמנית, אבל... בכל זאת מבין די טוב. כך, למדת גרמנית כן, בבית אז- הספר? כן, בגיל 17 אני ידעתי הרבה יותר טוב גרמנית מאשר עכשיו. כמה כיתות למדת גרמנית עד אז? 8 כיתות כל הגימנזיה. אני פשוט לא רציתי לשנות כאלה המילים שאני זוכר אותם. כן. עכשיו כשאתה אומר, מה בעצם ראית בהופעתו החיצונית? רשמת גם את התרגום הזה של... כן. אתה אמרת שהוא נראה פרוע, זאת אומרת, אבל סיפרת על החולצה, מה תוכל לומר בסך הכל, מה ראית בהופעתו החיצונית שהיה שונה מההופעה שלו כשהוא נכנס? הסקתי את המסקנה שהוא השתתף באופן פעיל בהקת הילד. זה היה מסקנה הגיונית. זאת היא מסקנתך, אבל עכשיו על איזה עובדות ביססת את המסקנה הזאת? א', היו רק שני, יכלו להיות רק שני לא, אנשים. מה ראית עליו שנתן לך את ה... לא טוב, הביא הוא אותך כבר למסקנה הזאת? תיאר את הופעתו. יכול אולי לחזור על זה. פשוט תאמר לנו עוד פעם את כל הדברים שאתה ראית. כאשר הוא נכנס בהופעתו. הוא היה לבוש בקפדנות, כאשר יצא היה לבוש חולצתו בחוץ, פרוע, הייתי אומר עייף, נשם עמוקות. זהו, תאמר לי עוד פעם, אותם הכתמים שאתה ראית, באיזה גודל היו הכתמים האלה? אין לי זוכר את הדברים. בערך, זאת אומרת, לא, אין אני יכול לזכור זה. באיזה צד של החולצה ראית את הכתמים האלה? לא, החלק הקדמי או החלק האחורי? חלק הקדמי בכל אופן. עכשיו תאמר לנו, אחרי שהוא הלך, באיזה כיוון הוא הלך? הוא חזר לאותו כיוון ממנו בא, עכשיו, ראית גם את סלאביק? ראית את סלאבית אחר כך. כן, ובכן, תמשיך לספר מה מספר קרה. דקות אחרי שאייכמן יצא וחזר למקומו, יצא סלאביק. ראיתי שהוא מחפש את הנהג. את טייטל. כן, הוא גם צעק לו. אחרי זה ראיתי שטייטל מופיע, אני לא שמתי לב מאיפה הוא בא. נכנסו למחסן וגררו החוצה את גופתו של הנער. ראיתי שגוררים אותו, תופסים אותו ברגליים וגוררים אותו. הנער היה תופסים ללא אותו רוח חיים. ברגליים וגוררים אותו. קצת יותר ברור, כן? גוררים אותו. האם ראית איזה שהם סימני חיים על הנער? לא. מה, אולי תתאר את מה שראית על הנער? זה לא היה דמות אנושית יותר. לא ראית את העיניים שלו, היו פנים נפוחות, כולו דם. קשה לי לתאר את זה בדיוק. קרוע, שסוע. גררו אותו והניחו אותו לפני החזית הכניסה האחורית. אחר כך הנהג הסתלק, הביא את מכונית, זה מין מכונית סירה. זה מין מכונית סירה שהצבא הגרמני השתמש בהם. מכונית סירה? סירה זה היה מין מכונית שהיה מוכשר גם לנסוע גם במים וגם על היבשה. זאת הייתה המכונית שהייתה שייכת לאייכמן? אני או הייתה מניח עמדה שכן. לרשותו? כן, את המכונית הזאת ראינו יום שם. חוץ מזה ראינו גם מכונית פרטית בחזית הקדמית, מין מכונית שחורה פרטית. את המכונית הזאת ראיתם כל יום על יד הווילה הזאת? אני זוכר את זה כמעט כל יום, אני לא יכול להגיד להם שלא יסתלק, אבל אני חושב ש... כן. אז מה קרה אחר כך, מר גורדון? אחרי שהמכונית הגיעה, ראית את גופתו של הנער מוכנס במקומו של המושב האחורי. אנחנו חשבנו, לא ראיתי את זה, אבל היה נדמה לי שמכניסים את זה מתחת למושב האחורי. אחר כך הנהג הזה נסע וחזר בערך כעבור חצי שעה. אנחנו כבר אז
ציוו עלינו להמשיך לעבוד. ניגש אלינו, אז היינו בקבוצה יותר גדולה, עבדנו ביחד, לא יודע מה עשינו כבר אז. הוא ניגש, הוא אמר לנו בפירוש בהונגרית, זה ענק, אז היה שוואבי שידע הונגרית, שוואבי. הוא עם דוברי הונגרית. מטרנסילבניה? לא, לא, השוואבים גרו בחלק קרוב לגבול האוסטרי. זו הייתה עדה הונגרית שדוברי גרמנית. כן. מי זה, סלאביק אתה מדבר? לא, על טייטלן. טייטל. הוא אמר לנו שאני זרקתי, זו היה המילים שלו בדיוק, אני זרקתי את הנבלה לתוך הדנובה, וגורלכם יהיה אותו גורל כמו לנער. עכשיו תאמר לי, אותו טייטל, איפה הוא היה בזמן שאיישמן וסלאב... Bei dem Vorfall auch noch andere gleichaltrige junge Leute zugegen. האם נכחו בעת מאורע זה גם צעירים אחרים בני אותו גיל? כן. Wie haben dann alle zusammen auf diesen Vorfall reagiert? כיצד הגיבו כולם יחד על מאורע זה? קשה לי לדבר בשם אחרים, אני רק יכול להגיד על ההרגשה שלי אישית. אני לא יכול לדבר בשם אחרים, אבל בכל אופן אני יכול להגיד שאם ההרגשה של האחרים הייתה זהה עם שלי, אז כולם היו נפחדים, הרגישו בושה, הרגישו חסר אונים. War Ihnen bekannt, dass ein Judenrat bestand in Ungarn, in Budapest? האם היה ידוע לך דבר קיומה של מועצת יהודים בבודפשט? כן, העובדה הזאת הייתה ידועה לי. Haben Sie dorthin gemeldet, was Sie erlebt haben? האם הודעת להם את אשר זכית לראות? לא זכית. ראית. הודענו למהנדס הממונה עלינו, חשבנו שהוא צריך לטפל בדבר הזה. Ist das einzige blutige Erlebnis, was Sie in Ungarn gesehen haben, oder haben Sie auch noch andere derartige Vorgänge beobachtet? האם זוהי החוויה היחידה העקובה מדם אותה ראית בהונגריה, או שמא היית עד למאורעות אחרים דומים? לא, אדוני, זה היה הרצח הראשון שראיתי מעודי, וזה העובדה שאני זוכר אותו כל כך טוב. אחרי זה ראיתי רציחות רבות אחרי זה. מה היו מילים האחרונות? לא תפסתי אותם. לאחר מכן ראיתי רציחות רבות, בעיקר בשלושת החודשים האחרונים. Diesen Plan, den Sie vorhin gezeichnet haben, wie oft haben Sie den Plan schon vorher einmal gemacht? מרשם זה שסרטטת מקודם, כמה פעמים לפני כן כבר עשית אותו? פעם אחת נשאלתי בחקירה שלי, אבל אז לא עשיתי סרטוט מפורט, רק ציינתי שמאיזה צד הייתה הכניסה מצד הרחוב, ואיפה היה מטע עצי פרי. לא, ציינתי גם את הכניסה למחסן, אני זוכר עכשיו. Sie haben in der Skizze verschiedene Löcher eingezeichnet, die Sie gegraben haben und sagten, das wäre für Mörseraufstellungen gewesen. Habe ich Sie da richtig verstanden? סרטטת במרשם זה בורות שונים, אותם חפרתם, ואמרת כי היו מיועדים לעמדות מרגימות. האם הבנתי אותך נכון? אמרתי זאת שבאותה תקופה שעשינו את החפירות האלה לא ידענו לשם מה אנחנו עושים את החפירות.
אחר כך הסקנו את המסקנות, אחרי שראיתי חפירות אחרות מסוג זה, הסקנו את המסקנות, שגם החפירות האלה היו מיועדות לבסיסי מרגמות. Danke. תודה. Sie sagten, dass Eichmann vorbeigegangen wäre und hätte gesagt, Mistvieh Übriges, und damit seiner Verachtung Ausdruck gab. Übriges Mistvolk, Mistvolk übrigens. אמרת כי אייכמן עבר ואמר עם רפש יתר או מיותר, ובזה הביע את הבוז שלו. Wie erklären Sie sich, dass er aber sagte, Sie sollten in die Gräben springen, wie ein Luftangriff erfolgte? אולם כיצד מסביר אתה כי הוא אמר שתקפצו אל תוך החפירות כשנערכה התקפת אוויר? אני לא זוכר את המילים כשהוא אמר איך להיכנס לחפירות. עובדה שהוא הורה לנו להיכנס לחפירות, לא זוכר את המילים. לא, הכוונה הייתה שזה מראה שהוא דאג לשלומכם, שהוא אומר בשעת התקפת האוויר להיכנס לחפירות. איך אתה משאיר את זה? אני חושב אנחנו פשוט מוכרח פה להסביר דבר. אנחנו ברגע שהתחילו הפצצות, אנחנו כנראה הבענו שמחה. כי כל פעם שראינו את המפצצים האמריקאים האנגלים, אנחנו שמחנו, פשוט מאוד ידענו שזה מקרב את סוף המלחמה. וייתכן מאוד שאחד מאיתנו גם הביע את זה בגלוי, בכל רם. וזאת הייתה הסיבה כדי למנוע מאיתנו את ההנאה לראות איך דולק אזור הנפט בבודפשט. יש לה רושם שזאת הייתה כוונת ההוראה להיכנס לתוך החפירות. לא לדאגה לשלומנו. Wäre es denn bei dem Charakter Eichmanns, den Sie eben geschildert haben, nicht eher anzunehmen gewesen, dass er gesagt hätte, nun kommt mal her, jetzt werde ich euch mal vornehmen und euch eine Sonderbehandlung angedeihen lassen? Hätte das nicht näher gelegen, wenn Sie Ihrer Freude Ausdruck gaben, dass der Feind die Stadt angreift? האם לא היה מובן יותר, או נכון יותר, נוכח האופי של אייכמן כפי שתיארת אותו זה עתה, אילו אמר בואו הנה, אתה אטפל בכם ואזכה אתכם בטיפול מיוחד, אם הבעתם שמחתכם נוכח ההתקפה. אני חייב לציין שלא ערכתי מחקר פסיכולוגי על אופי של אייכמן, ולא יודע מה מתאים לאופי שלו ומה לא מתאים לאופי שלו. אני פשוט ציינתי עובדות כפי שראיתי ושמעתי אותן. Ich habe keine Frage mehr an Zeugen. אין בפי עוד שאלות אל העד. הנהג והסלאביק הזה שם. ראית את אשת הגנן שהיא הייתה גרה באחד החדרים או לא יודע בדיוק איפה. וזה הכל? ראיתי פעם אחת זקיף גרמני בתוך הבניין. בן כמה היה הבחור הזה, סלומון, אתה אומר? זה היה בדיוק בגילי, זה היה בין 16-17 אז. האם כאשר נכנסו למחסן הזה, סלאביק ואייכמן, היה משהו בידו של סלאביק? איזה כלי? לא הבחנתי בשום דבר. שום דבר? לא. ובידו של אייכמן? גם כן לא ראיתי כלום. אבל היו כלי עבודה בתוך המחסן. מה? כלי עבודה, מקושים ועטים. בתוך המחסן. איזה קולות שמעת משם? תתאר את זה עוד פעם. בבקשה? איזה קולות שמעת חוץ, או יותר נכון אשאל, האם שמעת קולות מחוץ לצעקותיו של הילד? שמעתי צעקות, אמנם לא יכולתי להבחין במילים, אבל זה היה מין ערבוביה של צעקות. כן. חוץ מזה קולות? שמעתי גם צעקות בגרמנית. חוץ מזה איזה קולות? קולות של הנער, בכי היה, הוא בכה, כביכול התחנן. שמעתי כאילו בועטים בו. ושמעתי קולות של משהו כבד.
עכשיו ביחס להודעה הזאת שנתת באילת, באיזו שפה דיברת שם? דיברתי בעברית? והשוטר רשם בעברית? כן, רשם בעברית. ואחר כך קרא לך מה שהוא רשם? כן. טוב, ובכן, מה אמרת לו למעשה על השיחה עם אחיך? אתה יכול לזכור את זה? אני אמרתי את זה שבאותו יום, אלא הוא כזה. מה? אני אמרתי שסיפרתי לו באותו יום, זה לא יכול להיות פשוט אחרת. והוא רשם כעבור שנה, כן. כן? והוא קרא לך את זה? הוא הקריא לי את זה, אבל אני פשוט התעייפתי מהשיחה הזאת, והתרשלתי לשים לב בדיוק מה שהוא מקריא לי בחזרה. האם היית ביחד עם אחיך כעבור שנה מהמקרה? אנחנו היינו ביחד כמעט כל הזמן. אני רוצה לדעת, בערך כשנה מהמקרה. הייתי כבר לפני שנה יחד איתו. הרי נפגשנו פעם אחרי המלחמה, אחרי שבודפשט שוחררה, כן. נפגשנו פעם שנייה במרץ 1945. מה המקצועך כיום? היום אני מנהל את יחידת השמירה במפעל נחושת תמנע. לא שמעתי, כלום. אני אחראי על מחלקת השמירה במפעל נחושת תמנע. טוב, תודה רבה, גמרתי לך. אלא אם רגע אחד, אם דוקטור סרבציוס יש עוד משהו לשאול בקשר מהשאלות שנשאלו על ידי השופטים. Ja, Herr Zeuge, Sie haben vorhin gesagt, es wären ja Geräte in dem Schuppen gewesen oder in diesem Lager, mit dem dieser Salomon hätte misshandelt werden können. Nun haben Sie hier aber gesagt, ich hörte Schläge mit einer Peitsche. אדוני העד, אמרת קודם כי היו שם כלי עבודה במחסן שבהם אפשר היה להתעלל בסלומון. אולם קודם לכן אמרת כי שמעת מכות הצלפות במגלב. לא אמרתי הצלפות במגלב. בשוט, כן? האם הכוונה לאותה הודעה? Es steht hier im Protokoll. Auf der Seite 2 heißt es in der Vernehmung, heißt es auf der mir vorliegenden Seite 2 unten, als sie eintraten, schlossen sie die Türe und während einer halben Stunde hörte ich Schläge einer Peitsche oder eines Gürtels. כן, כשנכנסו, כתוב פה, סגרו את הדלת ובמשך חצי שעה שמעתי מכות של שוט או חגורה. כן, אני התכוונתי שחגורה של מכנסיים. ששיערתי לעצמי, הרי זו הייתה רק יכולה להיות מסקנה שלי, שהורידו את החגורות והצליפו בזה את הנער. ושוט? אני אולי כימת את זה לשוט, אבל חגורה אמרתי. לא, שוט או חגורה כתוב כאן. טוב, לפי הקולות זה יכול להיות גם שוט וגם חגורה. בכל אופן, כאשר השניים נכנסו, לא היה שוט בידי אף אחד. שוט בכל אופן. היה שם שוט בתוך המחסן עד כמה שידוע לך? מה? לא היה. אתה היית נכנס מדי פעם למחסן הזה כדי להוציא... כן, אנחנו כל בוקר נכנסנו למחסן הזה. עוד משהו? Ja, er sagt ja, oder Schläge eines Gürtels. Wenn man einen Gürtel abmacht, fällt einem dann nicht das Beinkleid aus, sodass man dann noch nichts mehr unternehmen kann? או הצלפות בחגורה, נאמר כאן. כאשר מסירים חגורה, האם אין המכנסיים נופלות כך שאין עוד אפשרות לעשות משהו? שקט. אני חושב שאפשר ללבוש מכנסיים גם בלי חגורה. אבל אינני יודע בדיוק שזה באמת הייתה חגורה, רק שיערתי את זה לעצמי זה. Ich habe keine Fragen mehr. אין עוד בפי שאלות. עוד בקשר מהחגורה הזאת, האם אתה יכול להגיד אם מישהו מהשניים היה חגורה כשנכנסו לשם? אני צריך לציין שאני לא הבחנתי בזה, אבל מניח שסלאביק הזה היה די שמן. כן. אז הוא מניח שהוא חגר גם חגורה. כן. האם במובן זה אתה ראית איזה שינוי בתלבושתם כאשר הם יצאו לעומת מה שראית כשנכנסו? בהחלט, אני ציינתי
לא, אני מתכוון לזה שמישהו שהיה בחגורה כשהוא נכנס, יצא בלי חגורה משם. או חגורה בידיו, משהו מעין זה. אנחנו פשוט אז היינו יותר מפחדים לשים לב על פרטים קטנים. כן. טוב, מה באך רוצה עוד בעקבות השאלות האלה לשאול? לא, אדוני, תודה רבה. בית המשפט, הפרוטוקול הזה הוא בעל... זה סומן תו 1156. בפרוטוקול הזה, כבודכם, יש כמה נקודות חשובות למדי. נאמר כאן כי אייכמן... איפה המקור של ההצהרה? גם את זה לא... גם מזה יש לנו רק העתק. מדוע זה? מבין שלא הורידו את זה מלמעלה, אנחנו מיד נביא אותו. אני ביקשתי להביא מיד את ה... אני חשבתי שהמקור כבר הוגש. לא. אנחנו מיד נגיש את ההצהרה המקורית, היא נמצאת אצלנו. טוב. כאן נאמר כי אייכמן הזמין אליו את מועצת היהודים להר השבבים, למלון מג'סטיק, והציג בפניה את התוכנית, תוכנית שהוא קרא לה פרו-ממוריה. הנוכחים היו אייכמן, קרומאי וויסליצני ועוד קצין גרמני, ומהצד היהודי הנשיא שטרן, הסגן דוקטור ארנה בודה ודוקטור ארנה פטה והיועץ דוקטור יאנוש גבור. בתחילה הודיע הנשיא שטרן על משאלות מסוימות, אחר כך בעקבות זאת החל אוברשטורמבאנפführer אייכמן בדבריו ודיבר תחילה אודות כוכב היהודים. הוא אמר כי על מועצת היהודים לספק את הכוכב. היה דיון בעניין זה, ואחר כך הוא אמר כי החל משעה 5 צריכים כל היהודים לענוד כוכב צהוב, אשר יוחלף אחר כך בזה שעל מועצת היהודים לספק. והוא אמר כי צריך לדאוג לכ3 מיליון כוכבים בערך. והוא גם דרש כי הכוכבים בכל הארץ יהיו אחידים. הוא אחר כך עובר לעניין הדיור, והוא אומר שבמקרה של החלפת דירה צריך להודיע לו על כך ולקבל היתר ממנו. הוא אמר כי הוא יטפל גם בענייני קישטרצ'ה, מתי אין הוא יכול עדיין לקבוע. זה היה בתשובה לבקשה לשחרר את האנשים מקישטרצ'ה שנעצרו בתחילת כניסת הגרמנים. הוא אומר שיכולים לפנות אליו בעניין זה, והוא מזהיר רק לא לרמות אותו. לאחר מכן הוא הביע את דעתו ואמר כי המשימה החשובה ביותר היא להעלות את הייצור התעשייתי והחיוני למאמץ המלחמה. לשם כך הוא ייסד קבוצות עבודה, וזה במיוחד מפועלים יהודיים. אם ינהגו היהודים כהלכה, לא יקרה להם כלום, ויטפלו בהם כמו בכל הפועלים, וזה ביחס לתפוקת העבודה. אחר כך הוא הוסיף אמר כי אנשים אלה יהנו מטיפול הוגן ויקבלו שכר עבודה כמו כל הפועלים האחרים. אמרנו כי למטרה זו היינו צריכים לקבל ייפוי כוח. על כך הוא אמר כי עלינו לבטל את ההשקפות הליברליות האלה, עלינו לא לבקש כי אם לצוות. שלב מאוחר יותר בפרוטוקול כתוב שאוברשטורמבאנפführer אייכמן הזכיר כי הוא מתעניין מאוד ביצירות אומנות יהודיות ובספריות יהודיות. מאז 34 הוא עוסק בעניינים יהודיים והוא מיטיב לדעת עברית מאיתנו. אמרנו לו כי יש לנו בית נחות יהודי וכי שמורים בו עתיקות וספריות. הוא אמר כי הוא יבוא לבקר. אחר כך הוא נתן הוראות שונות בדבר אספקת סחורות לגרמנים והגשת רשימות של ארגונים יהודיים. מאוחר יותר הוא הדגיש כי הוראות אלה תקפות רק למשך זמן המלחמה, זאת אומרת ההוראות של הגרמנים. אחר כך יהיו היהודים חופשיים ויוכלו לעשות את אשר ברצונם. כל מה שקורה בשאלות היהודיות הוא רק למשך המלחמה. לאחר גמר המלחמה יהיו הגרמנים שוב כמו מקודם נוחים לבריות. בגרמנית אומרת, die Deutschen werden wieder gemütlich sein.
ואחר כך הוא אומר שהוא היה מעדיף לבצע את כל הדברים בלי אלימות, ורק שבמקרה שתהיה התנגדות, אז יש צורך באלימות. ואם יעברו היהודים לפעולות פרטיזניות, אז הוא ישחט אותם בלי רחם. על היהדות להבין כי אין דורשים מדבר מלבד משמעת וסדר. ואם תהיה משמעת ואם יהיה סדר, אז לא רק שלא יהיה ליהודים ממה לחשוש, אלא הוא יהיה המגן על היהדות. והיא תחיה בתנאים טובים ביחס לתשלום ולטיפול כמו כל יתר הפועלים. הוא היה מעריך זאת במיוחד אילו היו מפרסמים את השקפתו בין כל חוגי היהדות. גם אמר שהוא ימנע כל שוד של רכוש יהודי והוא יעניש את כל הרוצים להתעשר מהרכוש היהודי. בסוף כתוב כאן, לאחר מכן בא רגע של התרגשות. דוקטור יאנוש גבור התרומם ואמר כי הינו אומלל מאוד בגלל ענידת כוכב היהודים. אביו שירת במלחמת העולם כשופט צבאי בדרגת מיור. סבו היה איש הונבט במשך ההפיכה בשנת 1848. ענידת הכוכב תעודד את האספסוף לבייש את היהודים ברחוב ולהתקיפם. על כך אמר איישמן כי הוא לא ירשה שמישהו יסבול בשל הכוכב, ואם יקרו מקרים כאלה יש להודיעם לו והוא יעסוק בהם. בית המשפט ישים לב שדוקטור בודה בעצם מאשר שהפרוטוקול שלו נכלל בספר מסוים, וזהו בעצם הפרוטוקול מודפס שם בשפה ההונגרית. מה שאנחנו הגשנו לבית המשפט זהו תרגום גרמני לגרמנית של אותו הפרוטוקול. אנחנו נגיש לכם עוד אישור אחר כך שהתרגום הגרמני הזה הוא תרגום נכון מהספר ההונגרי, שגם אותו אנחנו מוכנים להעמיד לרשות בית המשפט. הוא בעצמו אינו מאשר את זה? Mi volt, összefoglalva, mi volt tulajdonképpen a parancsnoki vagy az adminisztratív kapcsolat Endre között és a vádlott között? Egy percig sem volt előttem kétséges az, hogy az utasításokat a vádlott adja, a terveket a vádlott bocsátja rendelkezésre, és ő csak kivitelező, aki a magyar kormány részéről az exponens. After רגע לא הטלתי ספק בכך כי הנאשם הוא אשר מוסר את מי זה עכשיו מדבר? העד. זה לא חשוב לנו, אנחנו רוצים לדעת מה הוא שמע מפי אנדרה. Ez nem fontos a bíróságnak. Azt כן, akarja אני מבין שהשאלה לא נשאלה כך השאלה בהונגרית לא נשאלה בצורה כזאת שהעד יכול היה להבין שהכוונה לאנדרה. אז אולי אפשר לשאול עוד פעם, האם מה אנדרה אמר לעד על דבר הקשרים שלו עם הנאשם מבחינת הקשרים הפיקודיים והמנהלתיים? Mit mondott önnek Endre? Nem csak hallottam, hanem vallotta is Endre előttem azt, ismételt figyelmeztetés után, hogy az utasításokat a vádlott adta, és a vádlottnak tett jelentést is, tesz jelentést. הוא אמר את זה גם בתוך החקירה, כי את ההוראות נתן הנאשם, ואחרי כן הוא נתן דין וחשבון לנאשם. מי קבע לפי דברי אנדרה מאיזה גטו ומתי יש להוציא את היהודים ולפי איזה סדר? Ki állapította meg Endre szavai szerint, hogy melyik gettóból kell elvinni a zsidókat, és milyen sorrendben? Én úgy emlékszem, de ebben nem vagyok egészen biztos, hogy már Sztójai Döme, amikor megjött Németországból, az egész zsidótlanítás tervét hozta magával. De én nem vagyok ebben, ezt nem tudom biztosan. אינני זוכר בוודאות, כי כבר דומה סטויאי, כשחזר מגרמניה, הביא איתו את תוכנית
את כל התוכנית לפינוי היהודים. אולם אין אני יודע את זה בוודאות. האם זה מה שאנדרי אמר לעד? Ez az, aminek Endre mondott. Ez nem csak Endre mondta, hanem ez kitűnt a sztójainak a ügyében, csak szintén felakasztott. לא רק Endre אמר לי את זאת, אלא זה התגלה גם בעניינו של דרמס סטויאי שנתלה. כלומר, לעד שהוא לא הבין... לא, שיצמצם את עצמו לדברים ששמע מאנדרי, בלי הסקת מסקנות על סמך דברים אחרים שהוא יודע. Szíveskedjék arra szorítkozni, amit Endrétől hallott, annélkül, hogy önkövetkeztetéseket von vele. השאלה, מה אנדרי אמר לו, על השאלה, אם הוא אמר לו משהו, מי בהונגריה היה קובע מאיזה גטו יש לגרש את היהודים, מתי יש לגרש אותם, כמה יש לגרש. A kérdés az volt, mit mondott önnek Endre arról, ki volt az, aki meghatározza, mely gettókból kell elvinni a zsidókat, mely sorrendben és mennyi. Ez a vádlott volt, a tervet hozták, de a vádlott adta mindenkor, nem egyszer utasítást. זה היה הנאשם. És a vádlottnak referált. והוא נתן דין וחשבון לנאשם, לנאשם. עכשיו, כמה זמן דיברת עם בקי? Mennyi ideig beszélt Bakival? Rövidesen, egész röviden beszélt meg. בקצרה מאוד. תוכל רק לומר מה הוא אמר לך בקשר לנאשם? Meg tudja mondani, mit mondott ő a vádlottal kapcsolatosan? Ő azt mondotta, hogy az utasításokat, amelyeket a vádlott Endrének adott, Endre, mint kivitelezőnek, ő neki továbbította, az eredményt ő közölte Endrével, és Endre a vádlottal. Ez egy folyamat volt, amit állandóan így történt. הוא אמר שאת ההוראות אשר קיבל אנדרה מהנאשם מסר לו לביצוע. אחרי התוצאות הוא נתן דין וחשבון לאנדרה. היה זה תהליך לפיו קרו האירועים. Én nem emlékszem arra, hogy egyszer is mondta volna Baki, hogy ő a vádlottal közvetlenül beszélt volna. אין אני זוכר, כאילו אמר אף פעם בקי, כאילו הוא דיבר פנים אל פנים עם הנאשם. על מה בעצם על מה היה בקי ממונה בתוך מסגרת הממשלה ההונגרית? Mi volt a feladata Bakinak a magyar kormányban? Baki szintén államtitkár rangban volt, belügyi államtitkár, aki a csendőrséget tartotta kezébe, és a tábori csendőrség, akik hát a gettózást végeredményben végezték, ezeknek a parancsnokainak a rendelkezéseket ő adta le, és ő továbbította ő. גם בקי היה מיניסטר למדינה במשרד הפנים. הוא היה ממונה על הז'נדרמריה, החזיק בידו את הז'נדרמריה, והוא העביר את הפקודות לביצוע לז'נדרמריה. כן. אגב, הדברים האלה, תוכן השיחה שלך עם אנדרי ותוכן השיחה שלך עם בקי, נרשם על ידי מישהו? Fölírta-e valaki, följegyezte-e az ön Bakival és Endrével folytatott beszélgetésének a tartalmát? Kérem, jegyzőkönyvet vettünk fel, és ezt a titkos irattárban el is helyeztük. הכנו פרוטוקול אשר הוכנס לארכיון הסודי. Miután bemutattam a miniszternek, először elvittem bemutatni a miniszternek, és aztán a titkos irattárba el is helyezték. קודם הראיתי פרוטוקול לשר, ואחרי כן הוכנס לארכיון למסמכים סודיים. רק עוד דבר אחרון, אתה דיברת גם עם חיים פטר בשלב מסוים? פטר היים. פטר היים. Beszéltem Hány Péterrel is? Beszéltem Hány Péterrel is az akasztása előtt, illetőleg nem az akasztás előtt, mert ez egy komplikált dolog volt. כן, דיברתי גם עם פיטר היים לפני שהוצא להורג. היה זה דבר מסובך. Tudnék, Hány Pétert kétszer akasztották. מכאן שהוא נתלה פעמיים.
Péter Heim. Először, amikor vitték akasztani, kitépte magát az őrök kezéből, és ledobta magát az emeletről, a harmadik emeletről, amikor a hátgerince eltörött, és akkor a rabkórházba vitettük, ott amúgy ideig, és aztán akasztották. פעם הראשונה כשליוו אותו לתלייה, הוא נמלט מידיו של מלוויו וקפץ מהקומה השלישית, כך שהובילו אותו לבית חולים לעצירים, ורק אחרי כן נתלה. אתה דיברת איתו על כל פנים כשהוא חשב שעומדים להוציאו להורג. Ön azonban már akkor beszélt vele, mikor ő tudta, hogy kivégezni viszi. Kegyelmi kérvényét, amikor elutasították, akkor beszéltem vele az első akasztása előtt, így szintén a síralomházban. דיברתי איתו כשבקשת החנינה שלו נדחתה לפני תלייתו הראשונה כביכול, מבתוך תא הנידונים למוות. כן. אני שאלתי אותך כבר, מה היה תפקידו של חיים פטר זה? Mi volt Hein Péternek az ügyköre? Hein Péter az rendőr főfelügyelő volt, aki politikai ügyekben volt a totum factum. Péter Hein היה מפקח של המשטרה, אשר היה איש עושה הכל בעניינים. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.